ישר ללב. וכעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא גילה מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה אנשי חינוך שמקדשים את הילדים של החיים, במיוחד בני העדה האתיופית. רון קיטרי, דובר צהל לשעבר, מנהל בית הספר המיתולוגי הריאלי בחיפה, נזכר בילד הפלסטיני, מוחמד אדורה, שנורא מול המצלמות של כל העולם. אמיר אסקל, איש חיל האוויר, תת-אלוף במילואים, חוזר למפגש המצמרר עם חסידת אומות העולם, בת ה-96, חסרת קול, שמסרבת לקבל כל תרומה. אשר מלכה, הרב והדוקטור, מחנך המחנכים, שנזכר ברגע הבלתי נשכח והדרמטי, בכיתת הלימוד. שלום, שמי אשר מלכה, ברצוני לשתף אתכם ברגע מאוד מיוחד שריגש אותי, טלטל אותי בעת כניסתי לכיתה. אני איש חינוך, עבדתי הרבה שנים בחינוך, ו... הרגע המטלטל, עכשיו אני אומר, מבחינה חיובית. כשאני מלמד סוגיה מסוימת בכיתה, כשלימדתי, ופתאום אני רואה שהתלמיד ממול קלט אותי, הבין, מסר לי מסר, אני איתך, זה הטלטול החיובי החשוב ביותר שהיה בחיים. עד היום הזה אני מרגיש את ההתרגשות הזו. בוא נדבר על, עכשיו אני מדי פעם מלמד תלמיד לבר מצווה. ולעיתים מגיעים אליי תלמידים שאפילו לא יודעים לקרוא. אבל עם ברק בעיניים, והם רוצים לעלות לספר תורה ולקרוא, כמו כל החברים שלהם. הם לא יודעים לקרוא. אבל הם מגיעים עם רצון עז, אדיר. ההורים לא כל כך בטוחים שאכן הבן שלהם יצליח. הורים כאלה בדרך כלל אני מנטרן, אני מעמיד בצד. ואני שואל שאלה את התלמיד. אתה רוצה לעלות לספר ולקרוא כמו כל החברים שלך? כן, אני רוצה ואני רוצה. גמרנו, אני אומר לאבא, הילד יקרא. הוא ידע לחשב בשקט. וזה קורה. כשאתה אומר אני יכול, וכשאתה אומר אני לא יכול, אתה צודק בשני המקרים. אצלי הילדים אומרים אני יכול, והם צודקים. זה אלה רגעים שקשה להסביר אותם. בחינוך, הגמול האמיתי זה הברק בעיניים של התלמידים. היו כמה רגעים כאלה, באמת, של שיא. בבית הספר שניהלתי, קלטתי הרבה תלמידים עולים, וגם מאחינו מאתיופיה. והיו תלמידים שבגלל ההלם התרבותי של הקליטה בארץ, הם למדו בעיניים, הם דיברו בעיניים שלהם. ואני ידעתי לקרוא מה שהם רצו, והשתדלתי להיענות לדרישות שלהם. כל ילד כזה שליוויתי, זה היה בשבילי משיח. זה היה בשבילי דבר אדיר. ואני חושב שהצלחנו לקדם אותם בצורה הכי טובה. אני רוצה לספר לך סיפור שעכשיו עולה לי בראש, של תלמיד שהדימוי העצמי שלו היה ברצפה. אני זוכר פעם אחת כמנהל נכנסתי לכיתה לשיעור ואחת המורות העבירה את השיעור.
דרך כלל היא מביאה לי לאחר מכן את המערך שיעור וכך הלאה. והיא התחילה ללמד. היא התעסקה בעיקר עם התלמידים שישבו לידה. אלה בדרך כלל התלמידים החזקים. התלמידים החלשים, הם יושבים תמיד בפריפריה שם, בסוף הכיתה. והשיעור היה שיעור של כך ותן, של מסע ומתן, בינה לבין השיעור הראשונה. כמעט ולא התעסקה עם התלמידים החלשים אחורה. והנה במהלך השיעור, אחד התלמידים ככה בקושי מצביע, תלמיד שאני מכיר, תלמיד ביישן, תמים, אין לו הרבה כישרון, אבל הוא תלמיד מרגש. והצביע, סופו של דבר ראתה אותו ונתנה לו לומר את התשובה לשאלתה ששאלה. והתלמיד נתן תשובה, אבל התשובה לא הייתה נכונה. ואז המורה פסקה, פסק הלכה. זה לא נכון, אתה לא יודע. ואז אני ראיתי הילד הזה שקע במקומו, התיישב, ואני חשבתי, הילד יותר לא הצביע, לא רק אצלה, אולי עד סוף השנה אצל כל המורות. הוא קיבל הלם, לקח לו המון זמן להצביע. אני חושב שהוא הצביע בגלל שאני הייתי שם בכיתה, לא בגלל דבר אחר. טוב, נגמר השיעור, הלכנו לסכם, בדרך כלל יש דיון על השיעור, ואז כמובן התחלתי עם הדברים החיוביים, הכנת מערך שיעור יפה, ידעת את החומר וכך הלאה, אבל אמרתי שמטרת העל, המשימה שלך, האתגר שלך בחינוך, את לא קיימת, גברתי היקרה. מה? תגיד לי. תראה, שני דברים. דבר ראשון, את לימדת כל הזמן רק את התלמידים החזקים, שהם לא צריכים אותך, בין כך ובין כך הם יצליחו. ולגבי התלמיד שהצביע, את גדעת אותו, ואני בטוח שיותר הוא לא, אצלך ודאי לא יצביע. אבל אני אומר גם אצל מורים אחרים, את הורדת לו את הדימוי עצמי. אמרתי לה, אבל המנהל, הוא נתן תשובה לא נכונה, מה אני אגיד לו כן? אמרתי לה, תראי, מה ההבדל בינינו? את באה לבית הספר כדי למסור ידע, זה לא המטרה. ידע יש בכל מקום, באינטרנט מפוצץ בידע. תלמידים יכולים להשיג ידע מכל דבר אחר. את צריכה לתת להם כלים איך להתמודד בחיים. את הכלי שהילד הזה דרש ממך לא נתת לו. את סירבת לתת לו את הכלי. אז מה הייתי צריכה לעשות? אמרתי לה, תראי, מה אני הייתי עושה? נכון, התשובה לא הייתה נכונה. אבל זה ילד שאת יודעת, ילד חלש, ש... לא חושב שהוא הצביע לפנייך למורה אחרת ויעז להצביע. את צריכה לנצל את זה, לעודד אותו, לתת לו כלים להמשיך הלאה. אני הייתי אומר לו, קודם כל, כל הכבוד יוסי שהצבעת. יפה מאוד, אתה יושב רחוק ובאמת הקשבת ועקבת אחרי השיעור שלי. נהדר. קודם כל, מחמאה. המחמאה נכונה או לא? נכונה. עכשיו, הוא נתן תשובה לנכונה. אני הייתי אומר לו, יוסי, תראה, יקירי, את התשובה שלך היא טובה לעניין הזה, לא לעניין שלנו, והייתי אומר לו את התשובה. עכשיו, הוא יצביע מחר אצלך, כי את לא דוחה אותו. הוא מסתכל על העיניים שלך שאת רוצה לתת לו, לעזור לו. זה היה רגע המכונן בשבילי. מה הסיפור שאף אחד לא יודע עליך? שאני מאוד רגיש, מאוד רגיש. וכשאני אומר רגיש, בחלק החיובי, בצד החיובי. כשמדובר באנשים חלשים שיש להם חולשות בכל מיני תחומים מסוימים ואני נמצא בסיטואציה שהאדם החלש הזה נמצא בחולשתו, אני מאוד לא מרגיש טוב. הייתי רוצה לתת לו את כל הכוחות, לחזק אותו ולהרים אותו הלאה. זה רגע קשה מאוד. זה רגע מרגש. מה הסיפור שלא סיפרת מעולם?
רגע סי, גם כן מאוד קשה לי לשים אצבע על רגע מיוחד כזה, אבל אני יכול להגיד שאחד מכמה רגעים מיוחדים שעברתי זה יום שישי באמת באמצע הלילה, נחיתה עם מטוס הרקולס במדבר סודן כדי לאסוף יהודים אתיופים בדרכם לארץ. אין ספק שזה, עבורי זה היה כמו יציאת מצרים מודרנית. סיפור אחד, שאף פעם לא סיפרת. שאני בטעות במסלול שחיי הלכו בהם, זאת אומרת פנימיה צבאית בחיפה, צבא, גולני, אחר כך קורסינים, 25 שנים במודיעין, בית הספר הריאלי שוב, וכמנהלו, דובר צהל שנתיים. אני למדתי ב... נו, כמה אנשים יודעים. למדתי בבית ספר לאומנות בתל אביב. אומנויות. קראו לו רננים. והוא נמצא בתחתית רחוב לילנבלום, באזור נווה צדק, שיפולי נווה צדק, רחוב שלוש, שבזי, על יד קולנוע עדן. רק ותיקי תל אביב בטח יודעים איפה זה. אף שהוא מצוי שם עד היום, רק לא כחורבה, לא כקולנוע. ושם למדתי שנתיים, ובני כיתתי, אחרי שאני עזבתי לפנימיה הצבאית, כי הייתי קרוב לרחוב, ובני כיתתי עשו חיל. אני מאוד גאה בהם. זה דובל גליקמן, ושלמה ברבא, וגליה אישי, ושלומי תארון, ויגל בשן, ויהודית ברגר גלעדי, שלימים הייתה מנהלת בית ספר גם היא תקופה קצרה. אנשים נהדרים, ולכאורה הייתי בכלל אמור להיות אקטיור באיזשהו תיאטרון, נניח, או משהו. אבל הנה, חיים לוקחים אותך בתפניות מעניינות, מוזרות, בלתי צפויות. המעבר היה חד.